בדיוק, בדיוק. ועכשיו הוא גם ידגים את זה. כפיים גדולות, לאימי קפלן ולהקתו, לילה טוב! היא לא רואה איך היא יוצאת מזה אחרי שנכנסה מעל העומק הצבא. היא לא רואה את עצמה, רק רוצה לדעת מי האשם, ולא חשוב למה בעצם הסיבה. רוצה לעשות עניין, היא מחפשת, שתחפש אצלה. היא מחפשת, שתחפש אצלה. אולי תמצא, זאת שתעצה. בפתוק שהייתה בשיא האבות, זה היה לי קצת קשה לעזור כשהיא שוקעה. מרמלה מופלא, יסו! אולי זאת שיטוח, הוא מחפש זה, שתחפש את זה.